פסל מיכאל פינטו, המתגורר בדיור מוגן ברמת אפעל, חי בעבר במקומות שונים בארץ, אך עד היום הוא שואב את השראתו משנות ילדותו בעיר צפת. מיכה, מניין לקוחות הדמויות האלה שפיסלת? מהחיים, ממה שאני גדלתי, על מה שאני גדלתי, וזה הוטמע בתוכי. בספר האוטוביוגרפיה שלך אתה כותב, לפעמים אני נוסע לצפת מבלי שאני אפילו אבין למה. מה אתה מחפש שם בצפת, מיכה? אני נולדתי בצפת ומעולם לא ניתקתי את הקשר עם צפת. אני מחפש את הילדות, מה שהוביל אותי לאן שאני כאן היום. הקלייזמרים האלה, יצרתי אותם בהשראה של הובלת ספר התורה מצפת לקבר רבי שמעון בר יוחאי במירון. והם היו הקלייזמרים המיתולוגיים שלנו. תמיד הם הופיעו, עד זקנתם. כל התרבות שלי, כן, היא מצפת. הורי עד לדור 16. נולדו בצפת. כולם בצפת. מאין הם באו? מפורטוגל, הם באו מפורטוגל. מה הייתה הסיבה שבאו ארצה? הרדיפות של היהודים, בספרד, בפורטוגל. באיזה בית ספר אתה למדת? למדתי בחיידר, בגיל 6-7, משהו כזה. שם דיברנו יידיש. חסר היה לו לתלמיד בישיבה הזו, בחדר הזה, שאם הוא היה מדבר, מילה אחת בעברית. הסרגל תמיד היה מוכן בידי הרבי. באיזה שפה דיברו האנשים ביניהם? דיברו לדינו, דיברו עברית, דיברו ערבית, וזה היה מין מיקס כזה של שפות. היו שכנות נפגשות אחת עם השנייה. והיא אומרת לה, אוסט גזיין דלעותה להזינה גנמת עדדי דקפיש. ראית את החתולה המנובלת הזו? חטפה לי חמישה דגים. עדד אידק איש. עדד אידק זה חמש אצבעות. באיזה שפה? ספירה. בערבית. ביום רביעי כביסה. זה מתקדם. שמים את הפרימוס עם דוד. דוד, ושם הייתה מחפשת. אז אם הייתי חוזר מבית ספר, הייתי שואל את אמא, מה יש לאכול, אמא? היא אומרת לי, לחם שמן וזאטה. זה היה אוכל ביום כביסה. יום כביסה, לחם שמן וזאטה. זה נהדר. אני אתמול אכלתי, ישבתי ואכלתי לחם שמן וזאטה. בשבת יש חמים. בפרט בחורף. כל משפחה הייתה שולחת את הבן שלה, או בעצמם, היו ניגשים למאפייה. כל אחד היה עושה סימן ומכיר את הסיר שלו. ולא בא ולוקח את הסיר. ולמרות זה אתה אומר שהיו נעלמים סירים. כן, זה סיפור של שובבות. אמא הייתה שולחת אותנו להביא את החמים, ואנחנו היינו פותחים את החמים, את המכסה. אם זה היה חמים שמצא חן בעינינו, בתהלוכה של ילדים, יורדים לוואדי ואוכלים את החמים. בוואדי? כן. זה היה מקום הכנס כן, של הילדים? כן, שם זה המקום הכי נסתר. Oh. יש נערות, יש עצים, יש יערות, שיחים. זו תמונה של סבתא, והייתי ילד שובב מאוד. החלק שלה בחינוך שלי היה יותר גדול מאשר אבא והאמא. מתי היה המגע הראשון עם אומנות? היה לי אבא מיוחד במינו. גם הוא אהב לצייר. הוא היה אבל מצייר יודאיקה. זאת אומרת, אם בבית כנסת של היום, עדיין היום הבית כנסת הזה קיים, קוראים לה בית כנסת החברה. כך קוראים לה בית כנסת הזה. ויש שם ציורים שלו. כנראה
זה היה טבוע בדם, זה היה כישרון שנולדים איתו. ואז הצטרפתי לחוג של ציור של, של אומני צפת. אבל המורה שלי, כן. שקראו, אירן אברט, כך קראו לה. כן. והיא אמרה לי, מיכה, אתה לא תהיה צייר. אני לדעתי אתה צריך ללמוד פיסול. זהו, זה הסיפור. מאז עברתי ללמוד פיסול בצורה מסודרת אצל הפסל ציפר. הוזמנתי לעיר טריאסטה באיטליה כדי להציג את היצירות היודאיקה שלי למוזיאון ליהדות השואה שהוקם בעיר טריאסטה. עשיתי את הדמות הזו של האב שמושיב את בנו על הברכיים ומלמד אותו, מרביץ בו תורה. אני יוצר פסלים שמזכירים לי את הדמויות בצפת ונותנים לי את ההרגשה כאילו אני חי באותה תקופה.